מדיום, נוחתים לנו עשרות עפיפונים ביערות, בגזרת בארי כיסופים. אנחנו מגיעים למקום האירוע, מתחיל לעלות עשן, הוא מדווח לנו הצופה, אנחנו מתחילים לפעול. קק"ל משקיעה מאמצים אדירים, הן בציוד מהמתקדמים ביותר, והדבר החשוב ביותר זה ההון האנושי. ההון האנושי של קק"ל, שעובד פה 24/7, ברמה של שיתוף פעולה יוצא מן הכלל עם כל מערך כבאות ארצי. עד עכשיו נשרפו כ-4,000 דונם משטח היער, שזה ליותר מ-10% מהשטח הכולל של היער. מאמצי כיבוי פה הם אדירים, יש פה מספר כבאיות של הקרן הקיימת לישראל, יחד עם שירותי הכיבוי. אנחנו נאבקים כל יום עד השעות המאוחרות של הלילה. הנזק פה לטבע הוא אדיר, יש פה נזק אקולוגי חמור מאוד, גם לעצים, גם זיהום אוויר, גם נזק לבעלי החיים וגם נזק כבד לתיירות ולשבילי אופניים באזור. נשרפו כ-5,000 עד 6,000 דונם של תבואות קיץ, מקיבוץ גברעם עד לכאן. הנזק נאמד בעשרות מיליוני שקלים. ההרגשה של החקלאים היא קשה מאוד. בן אדם שעמל על היבול שלו במשך שנה שלמה, בסופו של דבר מגיע ורואה שכל הסחורה שלו הולכת לטמיון, כמו שרואים פה בשטח הזה. ארבעה צוותים שלי, פלוס ארבעה צוותים של קק"ל, עם צוותי עבודה נוספים של קק"ל. זה כוח עבודה טוב, חזק וגדול. טוב, צריך להזכיר שמערכת היחסים בין קק"ל נגב מערבי לבין כבאות נגב מערבי נמשך כבר מספר שנים. כרגע אנחנו קוצרים את הפירות של העבודה הקשה שיצרנו במשך אותו תקופה.